פיני, יש פה מתנה לסיגל? מה זה? מה זה, זאת המתנה? זאת יד של שחיין שעבר פעם לידי כשהייתי קצת רעב. טוב, זה נחמד מאוד, כקריש זה, אני מבין את היתרונות של זה, אבל מה סיגל יכולה לעשות? למה? אם את, נגיד, את רוצה לבוא אליי לטיפול שיניים, ואת יושבת, ומישהו פתאום רוצה להיכנס לפנייך, אז את ככה תופכת לו על ה... סליחה. בעדינות על ה... שמה, סליחה, זה עכשיו אני צריכה להיכנס, זה אני. אני בתור! אני בתור! אני נכנסת! אני, נו! נו, יופו יומות בלות, יופו פשוט בזדוי! כן, איזה כיף לך, סיגל, שיש לך כזה דבר עכשיו. אני מאושרת. ואם גם אתם התרשמתם מהעדינות והיופי הפנימי של פיני, הייתם מעוניינים לצרף אותו לאקווריום שבסלונכם, אל תעססו להתקשר למספר שמופיע כעת למטה. דרך אגב, תגיד, פיני, אח שלי, תסתכל אליי, מה עשית לפני שנהיית רופא שיניים? שיחקתי בכמה שוברי קופות בהוליווד. עכשיו אתה עובד על איפה, במה? אתה לא זוכר את זה? קלריס. שתיקת הקרישים? סליחה, רגע, אתה מדבר עם ג'ודי פוסטר? כן. זה שתיקת הכבשים. מה, לקחו את הכבשה בסוף? זה בגלל שלא הסכמתי להצטלם בעירום. וואלה? אבל על קרישים וגנבים בטח ראית, אה? קרישים וגנבים, כל ילד רע, אין ספק. את מלטעות? איך אתה לא מזכיר את מלטעות? איזה משחק הבאתי במלטעות? חבל לך על הזמן, לדעתי היית אחד הקרישים הכי אמינים שראיתי בחיים. קרישים? כן. קרישים? לא שיחקת את הקריש במלטעות? על מה אתה מדבר? אז מה שיחקת במלטעות? אני הייתי כוסית בלונדינית, בת 17, שנכנסת למים, הקריש מגיע אליי ואומרת, Help me, he's coming! Help me! מדהים, מדהים, בן אדם. בטח. מדהים, תפקיד מדהים, לא ידעתי שזה אתה, זה ליהוק. זה כלום לעומת התפקיד המופת שעשיתי בסרט הווידאו ארט, גברת תפתחי זה אני. מה שיחקת בסרט, גברת תפתחי זה אני? מה, אתה לא זוכר? לא, לא מזהה אותך. גברת! גברת! גברת, תפתחי! גברת! אני בחוץ, גברת! שעה וחצי אני דופק לה בדלת, הבת זונה לא פתחה לי. שעה וחצי! מה אתה אומר? אולי זה בגלל, אולי זה, חשבת על זה שאולי זה בגלל שהיא פחדה ממך? למה? מה זאת אומרת? מה זה מה זאת אומרת? אתה קריש, קריש זה חיה די מפחידה, לא? למה אתה מתכוון? שאיווט ליברמן נראה לידך כמו התינוק של במבה? אל תלך סחור סחור, עד שישר לנקודה. אוקיי, לא הבנת, אז בוא נגיד שכשאתה חונה בחניה של נכים, הפקח מנקה לך את החלונות עד שאתה חוזר? אתה מדביק פה תוויות, מישהו קם פה בבוקר והחליט להדביק תוויות, אה? סליחה? התקשורת, אה? אני הדבקתי? אתה מדביק עליי תקשורת, מה? אתה מדביק עליי תוויות שאני מפחיד? אם בשבילך זה שכשבחורה פוגשת אותי בדייט ראשון, היא מתפנה בתחתונים, זה להיות מפחיד, אז בוא תדביק תווית ותקרא לי מפחיד. אם בשבילך זה שכשמשחקים כדורסל בשכונה, הם בוחרים אותי תמיד ראשון, למרות שאני 1.10 מטר, ואם זה שאני בגיל 4 טבעתי את המשפט, אם אני לא משחק, אף אחד לא משחק. זה להיות מפחיד, אז בוא תדביק תווית ותקרא לי מפחיד. אם בשבילך זה שבכיתה ד' אני הגעתי מקום שני בריצה 60 מטר, זה להיות מפחיד. מה זה? זה בכלל לא מפחיד אם הגעת בכיתה ד' למקום שני בריצת 60 מטר, אין קשר. ואם זה שהגיע ראשון מריח עד היום את הפרחים מלמטה? בוא נעקה על היום מחור.